אנחנו סיימנו את השיעור שעבר כאשר סיפרנו שהעם היהודי בהתלהבות לא נורמלית התמסר לעניין הזה של השבתאות, כולל רבני העם היהודי, להוציא בודדים כמו רבי יעקב סרספורטס שפרסם לא, הוא היה אז באמסטרדם, שפרסם איזה תשקביל נגד שבתאי צבי והסתלק מהר מהיר לפני שיבולה לו רע. אנשים נסחפו לזה, אנשים התפללו למוסף בתשעה באב, אנשים עשו קידוש בתשעה באב. הסיפור באמת התרומם, אבל כגודל הציפיות, כך היו גודל הדרישות. ומוצא שבתאי צבי את עצמו נאלץ להראות את ניסיו ונפלאותיו לסולטן. למעשה הוא נאלץ, ובאותה תקופה, דווקא בתקופה לא טובה, שהרי דיברנו על המניה דיפרסיה שהייתה לו עליו פרעת וכותבית שלו, בתקופה לא טובה, לא שהתוצאות היו ממש שונות בהכרח אם הוא היה מגיע לסולטן בצורה טובה יותר, הוא מגיע לסולטן, הסולטן פשוט שומע אותו ומתחיל התייעצויות מה לעשות עם הבלגניסט הזה שמתחיל לשנות את סדרי הממלכה. אמרו לו יועצים שהמלך יוריד לו את הראש, כמו שגעתם, הוא אומר להם, זה יועצ... כאלה יועצים אתם, אתם יודעים, לפני כמה שנים היה גם כן איזה יהודי שטיין שהוא המשיח, והרגו אותו, ואתם יודעים מאז כמה צרות היה כתוצא מזה לנצרות, לא, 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 בואו נחשוב על משהו אחר. ואז מחליטים, בהתחלה לכלוא אותו, הזכרתי את זה שכולאים אותו, אבל אז מגיעים אנשי משלחות שונות ומגוונות אליו, בין היתר המקובל מפולין רבי נחמיה כהן, שמרגיש שיש לנו פה משהו מסריח, ומנסים הפמליה של שבתאי צבי, צבי דוד פרימו, אחרים, זאת אומרת, להשיג ממנו מכתב הסכמה לשבתאי צבי, והוא כל פעם מתחמק לתת, הוא אומר, אני רוצה עוד קצת, והם כבר מתחילים לחשוד, והם נותנים לו הרבה כבוד, או שליח של פולין, אבל הוא אף פעם לא לבד, הולכים כל מיני גורילות לידו, והוא יודע שחי להתחיל לצאת, להוציא את מה שהוא חושב על שבתאי צבי, הוא לא יצליח. ואז הוא מבקש לצאת לטייל ברחובות איסטנבול. נותנים לו כמובן את כל הכבוד לצאת לטייל, אבל בקרקרה איתו הגורילות. הוא רואה מסגד, הוא פשוט קופץ מעגלה, שועט פנימה, נכנס למסגד, ואומר שהוא רוצה להתאסלם, אבל לפני כן הוא רוצה לדבר עם הסולטן, ואומר לסולטן, הוא לא התנצר מה זה נעלם, הוא הסביר שהוא אמר את זה כדי לחמוק, הוא אומר, אתה שלחת אותו לכלא, אתה יודע מה הפך את הכלא? הפך את הכלא להיות ארמון שלו, כל הסוהרים משרתים שלו, והוא מקים לך פה מדינה מתור מדינה, למה הוא אומר את זה? הוא מפחד, מה... בסוף יעלה בגורל היהודים אם הסיפור הזה יתפוצץ. הסולטן מבין שהסיפור יותר מסופח ממה שהוא חשב לנכון, ואז הוא קורא לשבתאי צבי ואומר לו את האמירה הבאה, נדמה לי נוסחה ככה, או שראשך יחבוש את המצנפת הירוקה, או שראשך לא יחבוש יותר כובעים כלל. מצנפת ירוקה, ירוק זה הצבע של האסלאם, הסוני, השי זה הצבע שנמצא אור, היהודים דרך אגב, אם זה מצוות יש לנו קצת מורשת כחולה, אני לא יודע בת כמה היא, לא ראיתם שמסגדים הרבה פעמים צבועים בירוק?
הדגל של מה? אני שמור ירוק כאן. אוקיי. ואו שראש חייך, כלומר, או שתתאסלם, או שלא תחבוש יותר כובעים, שבתאי צבי בוחר להתאסלם. רבותיי, השבר היה נוראי, העם היהודי מתחלק, לרוב שפשוט מתרסק, למיעוט שעדיין ממשיך להאמין בו, כאשר מי שנותן איזושהי נוסחה לעניין הזה של מה שעושה שבתאי צבי, זה נתן הזתי, שמצד אחד הוא מקובל ברמה, מצד שני הוא באמת נעול על שבתאי צבי, והוא בדרוש התנינים שלו, על שני התנינים, בדרוש התנינים שלו ובעוד ספרים, מדבר על מה שגרשם שלום כינה התרמית הקדושה, מופיע בכתבי הארי, שהקליפות של הרוח האחרונות הן נורא נורא חזקות, ולכן כדי להתגבר לקליפות, כל מי שיבוא מולם הם יכסחו אותו, ולכן צריך לבוא להם בתחבולות. למשל, איפה גדל המשיח? רואים את זה מגולת מצרים, רואים את זה... איפה גדל המשיח? הרצל, היו כאלה שאומרו את זה להרצל, הוא גדל ליד הקליפות, הוא מרמה אותם לומר שהוא משלם. יש התפתויות כאלה ב... והוא לוקח לומר שעושה את התרמית הקדושה הזאת בשביל לדפוק לאסלאם את הצורה. ככה הוא יצליח. האמת שבעבר די, לא שהייתי שבתאי, אבל גיליתי איזו עובדה היסטורית שכדאי לא לגלות אותה, מסיבות של לעורר אנטישמיות, אבל העובדה הזאת היא עובדה נכונה. שאת האמירה ששבתאי צבי באמת נכנס להרוס לאסלאם את הצורה, כי היו קבוצות באמת של שבתאים קיצוניים שהמשיכו והתאסלמו יחד איתו, הם הפכו להיות קבוצה קאט באזור טורקיה, יוון, שקראו להם דונמה. אפילו הייתה פעם ראשת ממשלה בימים יותר חילונים של טורקיה, אצ'ילר, שהייתה מקאט הדונמה. אבל צריך לדעת מי היה האדם שגרם את הנזק הכי גדול בתולדות האנושות לאסלאם. חוקרי אסלאם יגידו לכם, בוודאי במקום ראשון, אולי ללא ספק, שהאדם שגרם את הנזק הכי גדול לאסלאם הוא המשחרר של טורקיה המודרנית, אולי שמעתם פעם את השם, כמאל אטאטורק. כמאל אטאטורק לקח בגמר מלחמת העולם הראשונה את הגבייה המרוסקת הזאת, ששמה אימפריה עותמאנית, שהייתה נקרא גם האיש החולה של אירופה, הייתה מושחתת ומסואבת ופרימיטיבית לגמרי. בנה אותם, א', הצליח להגן בקרב, בעזרת שרידי הצבא הטורקי, על זה שלא יכבשו את טורקיה לחלוטין, להשאיר אותה עצמאית. בית הוא הפך אותה לארץ חילונית לחלוטין, הפריד בין דת למדינה, אסר על רעלות, שינה את הכתב, האותיות בטורקיה הן אותיות לטיניות, לא אותיות, הוא למעשה ריסק את האסלאם. עכשיו, יש איסור, היה איסור, עוד מעט זה יצוץ, אני מפחד, היה איסור בטורקיה של הרצת כמאל אטאטורק, לעסוק בביוגרפיה האישית שלו, כי אטאטורק זה כינויו, זה לא שמו, זה האבא של טורקיה. אבל היו כמה חוקרים שבשקט חקרו את שורשיו של כמאל אטאטורק, ומתברר שהוא למד בבית הספר של השבתאים, הייתה קבוצה של שבתאים, המרכז השבתאי הגדול עולם היה בסלוניקי, רק בעקבות מלחמת העולם הראשונה, שחרור יוון וכל מיני כאלה, גירשו, עשו טרנספר לכל המוסלמים מסלוניקי, ויוון היום נוצרית לחלוטין,
והקהילה התפרקה, ומתברר שהוא למד בבית הכנסת, בית הספר של שמסי אפנדי, שמשון אפנדי, ומתברר שהוא כנראה ממוצא שבתאי, שהוא בכל אופן הבן אדם שגרם נזק הכי גדול לאסלאם. מה שכן, היום גם נשאר מזה טעם חמוץ בעל פה, כי את כל השינויים של כמאל אטאטורק, מצליח הסולטן ארדואן למזער ולבטל, והיום בעקבות המחדל של סעודיה הוא מלך העולם היום, והאנטישמי הזה הוא דווקא בעמדת כוח מאוד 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 גדולה. רבותיי, מה קורה, שאלת עצמי פחות מעניין אותם, מה קורה לעם היהודי? העם היהודי מתחלק בין מיעוט שהולך ונעשה קטן יותר, שמקצין בשבתאות שלו, זה כבר לא איזה ארז יהדות, למעשה מתנתק יותר ויותר מהיהדות, לבין רוב שמתחיל להתאושש מהטראומות. אבל שמעתם פעם על המושג פוסט-טראומה? שבן אדם יש פוסט-טראומה, הוא מגיב לזה. ולמשל הייתי אומר, שם היהודי מכאן ואילך, אם הוא נכווה ברותחים, הוא נזהר בפושרים וצוננים. ולמשל, אם אתם שואלים איפה פתאום נוצר הכלל שלא לומדים קבלה מתחת לגיל 40, שמעתם ודאי את הכלל הזה? זה לא כתוב בשום מקום בתורה, אבל יש להם התבטאויות שעל זה לאחר השבתי את זה. כי מה גילו? שאם אתה צעיר זה מסוכן, אם אתה צעיר ומקובל, זה מסוכן כפליים, זה שם לבותם. שבתאים הלכו והתרחקו מהעם היהודי, והלכו ונודו על ידי העם היהודי, והם הלכו והקצינו, ובגלל שהם הלכו והקצינו, והתרחקו מהעם היהודי, הם נרדפו. ובגלל, ובצדק, ובגלל שהם נרדפו, מה הם עשו? הם, הרבה מהם הסתירו את שבתאויותם. וברגע שגילו שהשבתאים מסתירים את עצמם, נוצרו לנו בעם היהודי, לפעמים זה רבנים חשובים, ציידי שבתאים. וכמו בתקופה של מקארתי וציד המכשפות, בשביל להתאפס כשבתאי, אתה צריך איזה סיפור אחד לא מוצלח, והלך עליך. למשל, יש לנו קונפליקט שמסעיר את העם היהודי בתקופה של הבעל שם טוב. כאשר יש לנו את הדמות הרבנית הכי מרכזית והכי משפיעה, והכי נמצאת בעמדת כוח בעם היהודי. מי זה הדמות הזאת? והוא פוסק גדול, ואיש הלכה, ואיש קבלה, אבל כן, גם איש קבלה זה מסוכן. ואולי שמעתם על רבי יונתן אייבשיץ. ואפילו היה לו ידיד תלמיד חכם שלא נעשה בתפקיד בשם רבי יעקב עמדין. ויום אחד רבי יונתן אייבשיץ עשה כל מיני קמאות, יש לנו קצת העתקים שלהם, יש לנו מבין. יום אחד נפתח, נשבר איזה קמא שחילק רבי יונתן אייבשיץ. הביא אותו סתם ככה לרבי יעקב עמדין לראות, והוא הסתכל על זה ואמר, רבותיי, יונתן אייבשיץ הוא שבתאי. והתחילה מלחמה בתוך עם היהודי שהיה מבוסק בצורה לא רגילה, מלחמה בין יהודים, משפחות התגרשו, הבעל החרים, משפחת הבעל החרים את משפחת האישה, משפחת האישה חרמות הדדים, זאת אומרת, בתי כנסת מתפלגים, קהילות הופכות להיות שתי קהילות, עם היהודי מתפלג, אלה מחרימים את אלה, אלה קוראים את הצורה לאלה, לא נורא, זאת אומרת, בשאלה
האם רבי יונתן אייבשיץ שבתאי, שכמובן התשובה לזה היא די ברורה, אנחנו לא ניקח את אחד מגדולי הדורות, מצדיקי הדורות, ובגלל איזה רמז שמישהו אמר ונחליט עליו שהוא שבתאי. גם המושג שבתאי הוא מושג מאוד מורפל. אנחנו מיד נדבר על המחקר, גם המחקר הושפע מאוד מהדברים האלה. היו במחקר שלנו שהבעל שם טוב שבתאי, שהוא למד שרב שבתאי מרשקוב, הסידור שהשתמש בבעל שם טוב היה שבתאי, אחד מהמקובלים שקדמו, זאת אומרת, מייחסים שבתאות בערך לכל מי שזז והיה לו זקן, וזה בערך, זאת אומרת, וגם גורלו של רבי יונתן אייבשיץ, שהיה הרב של הקהילה החשובה, של שתי הקהילות החשובות ביותר באותה תקופה בימם. הוא היה בשם מסוים הרב של פראג, ובשם מסוים הרב של קהילת אהו, קהילות אהו, איזו טריטוריה בדרום גרמניה, על טונה אנסבך וירסבורג. וזה לא זה, המחול השדים מסביבו היה לא נורמלי. שנותר מה זה מחול השדים שהיה מסביבו, יש סיפור שמספר הרב צבי יהודה בחוברת שיוציאו במרכז הרב, אחת החוברות הראשונות על לשלושה באלול. מה זה שלושה באלול? זה יורצייט. והוא סיפר, מספר שם רב צבי יהודה, שכשהם היו בגלות במלחמת העולם הראשונה בסנט גלן שבשוויץ, נדבק להם איזה כומר שמאוד התעניין ביהדות, וביותר מכל התעניין בפרשת רבי יונתן אייבשיץ ורבי יעקב עמדין, והוא חקר ודרש את זה, ועד שבשלב מסוים שאל אותו רבי צבי יהודה השאלה אישית, מה האובססיה שלך בתחום? ואז הוא מספר לו סיפור נורא והיום, ומיד תבין את הרמז ואת השלכות שהרב קוק, או שרבי צבי יהודה קוק עושה מזה. הוא אומר, תשמע, אני ממוצא יהודי, סבא שלי היה יהודי, והיה מחסידיו של חסידיו של יעקב עמדין, ובברית של אבא שלי ובברית של סבא שלי, אני לא זוכר את הפרטים, צריך לראות, זה מסתדר עם לוח זמנים, זה בכל אופן המאה ה-17 ואנחנו עוסקים בראשית המאה ה-20, אז האם בברית של סבא שלי איכלו כל המשתתפים שהיום כמובן מחנה רבי יעקב עמדין, שזה הקטן גדול יהיה ויזכה להילחם בתורתו של רבי יונתן אייבשיץ. ואז הוא מוסיף רבי צבי יהודה, ובאמת אין מה לדבר, הנכדים שם זכו להיות כמרים ונלחמו בתורתו של רבי יונתן אייבשיץ. וכמובן מה מהדהד בסיפור הזה אצל הרב צבי יהודה? מלחמות היהודים, שגם מי עוד אנחנו מכירים רב שנרדף על שום אמונותיו, ומי אנחנו מתכוונים? למה שהוא לרב קוק? זה היה משהו, ואם רבי יונתן אייבשיץ, אז כינן, אז בואו נראה גם איזה אפיקורס, איזה משומד כלשהו, בואו נראה כשכותבים על משהו, יש לנו איזה יהודי שמספר את הסיפור הבא. תעברו לדף של חזר משבת, לדף הזה, קודם, אחורה, ומספר אותו יהודי, ביום ראש חודש סיוון עטף פי זין, ביותי מייחד ייחוד אחד, נרדמתי ובהקיצי שמעתי קול אומר לגלה נחיתנה רזין תמירין דמלכה קדישה, יורד אני לגלות רזין תמירין של המלך הקדוש, ומעט עמדתי מרעיד ואחר נתחזקתי
והכל הוא פסק ואמר סוד מה שאמר, ביום הבית בשעי השתדלתי להיות לבדי בחדר. כן. וחזר הכל ואמר סוד אחר, עד שאחר כך ביום אחד גילה לי שהוא מגיד שלוח מן השמיים, ומסר לי ייחודים פרטים לכוון בכל יום ואז יבוא. ואני לא רואה אותו לשומע קולו מדבר מתוך פי. ואחר כך נתן לי רשות לשאול גם כן. ואחר כך בא אליהו ואמר לו. האדם הזה אומר דברים שנתגלה לו מגיד. עכשיו אני אגיד עוד איזה דבר על הבן אדם הזה. היו לו שני תכונות מאוד מאוד רעות. קודם כל הוא היה צעיר. בהחלט מתחת לגיל 40. בית לא היה לו זקן. אתם מבינים שאנשים מכלה ממש אנשים מסוכנים. ולכן בואו נראה מה עושים לבן אדם הזה. והדת ניתנה מבית הדין צדק לכל הדת ישראל בכל מקומות מושבותיהם. שלא יראה ולא ימצא ביניהם יהודי או יהודית. אשר יזידו לתת יד לפושע נזכר להדפיס שום אחד מספריו או מכתביו או מאיזה מין שיהיה יוכל הלב לחשוב והפה לדבר. ושלא להחזיק ביד מרעים לומדי ספריו וכתביו מאיזה מין שיהיה. וכל העת, לא רואה פה הקדוש שהתרחקו ממני כמתחווי קשת, עד שלא התרחקו ממנו כמתחווי קשת, יהיו מובדלים מקל כנסת ישראל אולי מכל דבר שבקדושה. כי לא להם לבנות בית אלוהינו, וזאת ועוד אחרת. שכל ספריו וכתביו, שיריו ומזמוריו, סוף סוף כל חיבורה מאיזה מין שיהיה יחשבו כספרי מינים ואפיקורסים ששורפים אותם ואזכורתם, כן כל דברם אלה יהיה דינם לשריפה ולמאכולת אש, לא מהם ולא מאמונם לא יזכו ולא ייפקדו ולא יהיו לו הלב מעתה ועד עולם. רבותיי, מי זה המשומד, האפיקורס הזה, הסוטה הזה, המין הזה, מי זה? הרמח"ל. הרמח"ל. זה מה שעשו לו. הוא כל כך נרדף עד שהוא למעשה בורח ממקום למקום. הוא מת ברעב וחוסר כל, בבדידות גדולה, גורל טרגי, בגיל צעיר מאוד. ובגלל שהוא מת כל כך משוקץ וכל כך לא מוכרובה, כל כך כל הקהילות היהודיות פרשו ממנו, שאנחנו לא יודעים אפילו היום איפה הוא קבור, או ליתר דיוק, הרב הקדוש הרמח"ל קבור בשלושה קברים. הוא קבור בטבריה, מעבר רבי עקיבא, הוא קבור בעכו וקבור בכפר יסיף, שזה ככל הנראה, לפי פרופסור חיים בן דוד, הקבר האמיתי שלו, בעקבות כל מיני מחקרים שהוא עשה, אבל לא היה לנו מסורת שלמה על זה. למה זה? כי רבי משה חגיז צייד שבתי מונד, אומרת, השבתי מתחבים, ומה עושים הציידים? מוצאים אותם, לא תופסים אותם. אתם מבינים באיזה אווירה נמצא העם היהודי? ונמשיך הלאה, קורה תהליך שהולך ומעמיק. מצד אחד, הכמות של השבתאים הולכת ומצטמצמת, הם יודעים רבים, מצד שני, במקביל לצמצום, יש תהליך של הקצנה. יש תהליך של הקצנה. והקבוצות השבתיות בגלגוליהם, כל ברוכיה, יעקב קירדו ומלא, כל אחד, כל פעם שזה יורד לך בדור, זה נעשה קיצוני יותר, עד שאנחנו מגיעים, הייתי אומר, לטראומת הרוע המרכזית הגדולה, הסיפור הכבד ביותר של התנועה השבתאית, וזה פרשת יעקב פרנק. שמעתם על פרשת יעקב פרנק? יש מי שטוען שהוא גלגול שלו. בכלל אתה מלא פה שאלה מאוד חשוב, מה הגדרה של שבתאי? כל חוקר יש לו הגדרה של שבתאים, ואמור לי מי השבתאי שלך ואומר לך מי אתה. מי שקבע, מי ששלט בכיפה בעולם המחקר,
העיקר של היהדות במשך הרבה שנים זה גרשום שלום. וגרשום שלום, אני כבר אומר לכם, היה לו עניין, איך אומרים, לעשות מי ייתן ויהיה עם השם כולו שבתאי. ויותר מזה, הוא ראה את עצמו כשבתאי, הוא לא אמר את זה ככה. אבל בואו נגיד, גרשום שלום מחלק את מנהיגי העם היהודי לשני סוגים, לשתי מפלגות. פורצי המסגרות ושומרי החומות. יש את הרבנים הוותיקים, הישנים, המבוגרים, השמרנים, המקפידים על כל איכס. ויש אלה שלא מסתכלים על כל הסעיפים הקטנים, הם בפריצות, הם ברעיונות גדולות, השבתאים כזו, הוא מאוד אהד את השבתאים. למעשה, גרשום שלום, הוא חוזר בתשובה שקצת חזר בשאלה עשה אחור הפנה. הוא נולד במשפחה מאוד לאומנית מתבוללת, גרמנית, אך שלא היה אפילו חבר במפלגה הנאצית. לאומנית הכוונה לכיוון גרמניה. כן, כן. לאומנית הכיוון גרמניה. הוא גילה את היהדות, התחבר בבית המדרש החופשי של ברלין, ובהתחלה שמר מצוות בשלב מסוים, כי הוא גילה דרך הקבלה כמו ראיין הקוסטה, זאת אומרת, לא היה בראש שלו כל הסעיפים הקטנים, הוא חיפש, הוא היה ציוני, שחיפש את הרוח, רצה לגאול את עם היהודי, הוא היה יהודי לאומי, הוא לא היה שמאלני, הוא היה יהודי לאומי, עם עוד יהודי, על הרוח היהודית, העולם ההלכה לא כל כך היה בראש שלו. עם איזה דמות הוא הזדהה? שבתאי צבי, עם הרעיונות השבתאים, מה היה הרעיונות השבתאים למשל? רעיונות של ירידה לצורך עלייה, אחר כך זה ממשיך למצוא, שמעתם ירידת הצדיק, שמעתם פעם על הרעיונות האלה? מה? שמענו על ירידה לצורך עלייה, אבל לא בהקשר של שבתאי צבי. זה שדיברו על התרמית הקדושה, זה ירידה לצורך עלייה, תלפים יורד, או מה ש... מה? כן. או למשל, זה ירידת הצדיק, המושג ירידת זה מופיע בברסלב, רב נחמן הוא כאלה, גם כן חשוב בשבתאות, שלמעשה הוא לא משאיר בן לאברהם אבינו, לא שבתאי כמעט, כל מי שמגלה מה המאפיינים שלו, של ירידה, שלפעמים הצדיק, או מרוב רצון שלו לעלות נשמות, עובד בצדקו, יש צדיק עובד בצדקו, זאת אומרת, הוא יוצרים, נוצרים אצלו כל מיני נזקים, ואחר כך הוא צריך לחזור עליהם בתשובה. כלומר, מותר לך לסכן דברים בשביל רעיון גדול. ליסודות האלה הוא קרא יסודות אנטינומיסטיים. מה זה יסודות אנטינומיסטיים? אנטי-חוקים. נגד חוק. זאת אומרת, שהם כמובן המאפיינים השבתאים, ומישהו אנטינומיסט פה ושם, כגון בחסידות, כגון אני עושה שבתאי, גם חלק מאבות החסידות, כמובן גדלו את החברה היהודית דתית, אבל הם לא ממש האמינו בזה, המטרה שלהם הייתה לצאת מהשטויות הקטנות לדברים הגדולים. אני קצת ציני שאני... הבנתם את החלוקה הזאת לשניים, לטובים, לרעים, לשומרי החומות הרעים ולפורצי המסגרות הטובים. וכמובן שבתאי צבי וכל רבים פורצי המסגרות... הוא נורא רצה להיות יהודי, ההלכה קצת עצמנה אותו, הפריע לו. כידוע, אלוקי ישראל הוא עם כל מיני דרישות, די מעצבנות. הוא לא הראשון שהתעצבנו, כלומר, היו לפניו, גם היו אחריו, דתל"שים, כל מיני, זאת אומרת, תכלס, אז עד היום אנחנו לא יודעים מה הגדרה של שאת מתכנני שבתאי. מי שמדבר על זה ש... לפעמים מצווה, יש מצווה הבאה בעבירה, או כל ירדת, האם הוא שבתאי? אז רבי נתן אבי שיצא שבתאי, אז אבל שם טוב שבתאי, הרבה יהודים חשובים הם שבתאים. ברגע שהוא חילק אותם, אבל ברור שמה שהוא אומר זה שטויות, מתחילתם עד סופו, הרעיונות האלה היו בעם היהודי, עוד לפני שבתאי צבי. כל מי שמכיר את המושג
עבירה לשמה. אני יודע שזה לא מושג שבתאי, זה מופיע בחז"ל. גם אם הסבירו כך את התרמית הקדושה, גם אם השבתאים השתמשו בדברים האלה, זה לא אומר שהם חידשו את זה בעם היהודי, וכל מי שמבטא את הרעיונות האלה הופך להיות שבתאים. אבל אם אפשר לתקוע את הדתיים, אתה רואה, אם שאין לה במחקר הקלאזר, זה לא יצר, כל מי שככה לא עובד בדפוסים של גאולה כיכר השבת, הוא אוטומטית שבתאי. גם היום זה ככה או ש... מה? לא, היום השתכללנו קצת, מה? מה שאמרו שהפוסט מודרניזם הרס את היכולת להתבטא בדעות... אתה לא צריך להגיד לפוסט מודרניזם את... את ההגדרות של גרשון שלום הרסו עוד לפני כן, לא בגלל הפוסט מודרניזם. משה אידיאל הראה שכל שני המודלים האלה, אלא גם של פורצי המסגרות לעומת שומרי החומות, זה מודל שהוא אבל ורות רוח. היו אנשים שלפעמים היו ככה, לפעמים ככה תלוי במה, וזה לא שחסידים היו ככה. זאת אומרת, אין שום דבר, אבל אני מדבר כרגע, אם אני חוזר לענייננו, על הגרעין השבתאי הקשה שהלך והתרחק מהיהדות. ויצר גרעינים נסתרים בכל מיני מקומות כדי לחמוק מתחת לרדאר של ציידי השבתאים. הם צדו יותר, ומה עשו השבתאים? יסבו את עצמם יותר. עכשיו, כאן אנחנו מגיעים אחרי גלגולים מסוימים לגילוי הכי רקוב והכי סוטה והכי קשה של התפיסה השבתאית. אם לגבי שבתאי צבי, גם הבעל שם טוב כותב, שהיו לו כוונות טובות, הייתה להם מנת, זאת אומרת, רק הגאווה או העובדה של כל הזמן תימנות ולחשוב שהוא באמת משהו יותר משהו, איזו שריסקה אותו. הסיפור של שבתאי צבי, של יעקב פרנק, הוא סיפור דפוק, הבן אדם הזה באמת על הפנים. זה לא איזה... כוונות טובות, שזה, המעשים הם מעשים אחרים לגמרי, זה ליגות אחרות לגמרי. זה, מה? באיזה שנים הוא נפל? יעקב פרנק חי באותם שנים שהבעל שם טוב חי, ובאותם מקומות ש... אתה יודע מה, אם אנחנו מדברים על לנסקונג, לנס, ליד לבוב, על מז'יבוז', באותם שנים, ההבדל של 400 קילומטר, אולי פחות. תודו שזה לא משהו. לא הבדל גדול במושגים של אירופה. עכשיו, מה הסיפור של יעקב פרנק? יעקב פרנק, אם דיברנו על שבתאי צבי שהוא יש לו מניה דיפרסיה, וזה חידש גרשום שלום, והוא צודק בעניין הזה לדעתי, מי שזה, לקחת את גרשום שלום ואני מחדש איזה משהו שאני חושב שהוא נכון, שיעקב פרנק היה ADHD, מכירים את המושג ADHD? שהוא היפראקטיבי, משהו מכונה. אפשר לראות את זה רבותיי. בגיל אפס, מהר מאוד, 13-14, משהו כזה, הוא מתחתן. כעבור פחות משנה, עם אשתו, הוא בורח עם המשרתת, שהייתה בבית שלהם, עובר, חוצה את הגבול מפולין, הוא נולד בפולין. בעיר בוצ'אץ'. מי עוד נולד בעיר בוצ'אץ'? מה? עגנון. עגנון נולד בעיר של יעקב פרנק. באותו זמן... מה? ייחוס. באותו... זמן תוך, כמו שאמרת, זמן קצר הוא בורח. מפולין לטורקיה עם המשרתת, נוטש את אשתו, ושם מתאסלם יחד איתה, כדי שיוכל להתרדם איתה. ואז הוא מגלה שהאישה החדשה גם היא לא מספיקה לו, הוא נוטש אותה. ואז הוא מגלה שהמוסלמים בכלל מעיקים בתחום הזה של הצניעות, והוא ממש לא רצה להיות מחויב לאיזה משהו.
והוא מתנצר, מתנצר דעת גובר הגטולית, הוא, כפי שנראה, אומר, התאסלמתי, אני מתנצר, מהיום אני לא רוצה להיות מחייב לאף אחד, אני מקים דעת משלי. והוא מקים דעת, שזה שילוב של יהדות, אסלאם, נצרות, הוא מקים איזה דעת, ואומרים, ואם אני יכול להגיד, איפה? בפולין, בעיר לנסקרון, נמצאת נשיאות, חזר לפה, כי הוא כבר היה נשוי, מה? כן. לנסקרון זה קרוב ללבוב. ואם אמשיך, הוא משנה כמה דברים, אפילו קודם כל, הוא אומר, יש לו כל מיני אידיאולוגיות, אין בן דוד בא אלא בדור או שכולו זכאי או שכולו חייב. אם אנחנו רוצים שהמשיח יבוא, נהיה דור שכולו חייב. אם אתה רוצה להיות אישיות, אתה דבר ראשון צריך לשבור, לפרק, לסגן את זה, לשבור את המסגרות. והוא כמובן פותח בפירוק מסגרות, במיוחד בעולם האישות, בעולם של משפחתיות לעולם של זנות. מה שמתואר שם היום במאה ה-21 לא יעיזו לעשות. אני קודם כל רוצה להראות תפילה של... עכשיו, תנאי מרכזי, כל אנשים צריכות לזנות. צריכות לזנות, לא אם בא להם, זאת אומרת, יש לנו תיעוד, איך הם לוחצים על נשים ומשכנים, זאת אומרת, לזנות דברים, זאת אומרת, הולך שם לא, דברים שלא יאמנו. יהודים, יהודים, יהודים. אני מיד, זאת אומרת, לעשות עבירות, זאת אומרת, כדי לפוצץ את המגבלות האנושיות. יותר מזה, הוא לוקח משהו מכל דעת אפשרית, למשל, הוא יוצר לעצמו אינקרנציה. מה זה אינקרנציה? העלאה. הוא לא סתם גלגול של שבתאי צבי, או נרד של שבתאי צבי, הוא למעשה כבר ממשות אלוהית, הוא אלוהים. בואו נראה תפילה שלו, תפילה שלו, שאתה אלוהים מלך עולם משיחנו אמת, שאתם רואים איפה אני קורא? שהיית בתבל גשמי וביטלת תורת הבריאה, ועלית למקומך לעשה לכל העולמות, ובלעדיך לא יש אל אחר, לא למעלה ולא למטה, ולא בארבע רוחות העולם. מה אומר כאן? למי מתפללים? מלך העולם. מי זה מלך העולם? לא, מה כתוב? זה המשיח. המשיח הוא מלך העולם. הוא לא שליח. הוא מלך העולם. שהיית בתבל הגשמי. מה זה שהיית בתבל הגשמי? כלומר, מאיפה הגעת? מהעולם. מהעולמות העליונות. כלומר, באת מעולמות העליונות. ביטלת תורת הבריאה. ועלית למקומך, אתה אלוהים, להשיא לכל העלומות, ובלעדיך לא יש אל אחר, רבותיי, הוא אלוהים, לא לאלה ולא לתתה ולא בארבע רוחות העולם. לפיכך אנחנו קוראים משתחווים מפרים, מעריצים, מקדישים, ממליכים, מועללים. מכירים את התפילה הזאת? את שם האלוהים הגדול, הגיבור בנורא, הקדש הוא אנטו אלוהי שבתאי צבי, סיניורי סנטה וכו'. מי זה סיניורי סנטה? אדון הקדוש, מי זה אדון הקדוש בנצרות? כן. אלוהים. רבותיי, הסיפור, המידע, יעקב פרנק ומה שעושה די חלקי, אבל הולך ומצטבר. הם גרים בבית, נשיאות הקהילה. מה זה נשיאות הקהילה? 13 נשים כמניין י"ג מידות. ועוד 12 גברים כמניין י"ב שבטי ישראל. מתאנספים ומתכנסים, גרים בקומונה של נשיאות הקהילה בבית ליד לנצור. בלילה שבין ה-25 ל-26 לינואר 1756,
מתגנבים שליחי הקהילה בלבוב, לעיר הסמוכה הקטנה לנסקנון, ומנסים להבין מה הולך שם בבית הזה עם יעקב פרנק. כשהם ניגשים לחלונות, שום דבר לא יכין אותם למה שהם רואים. הם רואים את הגברים ואת הנשים ביחד, ברחד אחד, עירומים, כביום מלבדם, באורגיה. כשבמרכז עומדת ביתו של יעקב פרנק, חווה, עירומה כיום מלבדה, חוץ מכתר תורה שעומד לה על הראש, והיא מחזיקה ספר תורה בידה, וכולם מסביב מקיימים את המצווה של פור ורבו, זאת אומרת, עושים... קיצור, תודו שזה אפילו כבר מעבר לחשק לחשוב על הדברים האלה. שליחי הקהילה חוזרים מזועזעים בשוק ללבוב, מסביב את הסיפור. זה לא פחות... זה לתחת המולד, דרך אגב, נכון? מה? יכול להיות, אני כבר לא זה. אני אגיד לך רגע, אולי טעיתי. אמני, יש לי, זה רשום לכם פה. 27 לראשון, סליחה, 27 לראשון, 1756. טעיתי. 27 לראשון, זה רשום לכם פה. טעיתי. הם קוראים לבני הקהילה, בני הקהילה מגיעים לבית הזורים, מה שרואים, מסתערים על... הבית, אלה שמשתתפים באורגיה, מקסחים אותם, עושים שם פוגרום. לא נהרג, לא, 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 לא הורגים, אבל בהחלט מקסחים אותם. לא, לא נהרג אף אחד, זה בכל אופן אתה נהרג יהודי. רבותיי, האגו של יעקב פרנק משתולל עכשיו. פגעו בנו, עשו להם דברים כאלה, הוא פונה בתלונה. לבית המשפט העירוני בלבוב, על מה שהיהודים והוא בטוח, מדרך כלל בית המשפט העירוני בוודאי עוין ליהודים. עוין עוין ליהודים, אבל הדבר כזה אומרים לו, אלה שהוא טבע אותם, בבית הדין, כלומר אומרים לו השופטים, בית המשפט, שמע, תמשוך את התביעה שלך, אם זה אצלנו היית חוטף הרבה יותר. הוא לא מתייאש, הוא פונה, לכומר באותם הערים, כומר בשם דמבובסקי. שונא ישראל גדול עם אידיאולוגיה מאוד גדולה של ניצור, ואומר לו, תשמע, תן לנו להתווכח עם היהודים על התורה המתואבת שלהם. אם אתה נותן לנו להתווכח עם היהודים, ויכוח תיאולוגי, כמו שהיה בימי הביניים, אנחנו נשינו, בנינו וילדינו, כולנו, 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 מה? נתנצר. אלף איש. ובלבד, דרך אגב, שתרשה לנו להשאיר את הזקן והפאות. מה? ובלבד שתרשה לנו להשאיר את הזקן, אנחנו נתנצר, רק תשאיר לנו את הזקן והפאות. מה העניין בדבר הזה? כדי להבין מה הם רוצים, אנחנו צריכים לקרוא את מה שהם כותבים בוויכוח עם היהודים. בסדר? ננסה להבין כתוצאה מזה למה כל כך חשוב להם הזקן והפאות הם הולכים להתנצר. סעיף אחד בוויכוח הראשון שמתקיים בלבוב בחסות הבישוף דמבובסקי. יהודים רבותיי, מה יהודים עשו עם ויכוחים בדרך כלל? מה יהודים עשו עם ויכוחים? הם אהבו אותם? לא. יהודים עוד לא אהבו אותם. אתה לא יכול לצאת מזה. אתה לא יכול להפסיד, כי אז יתעללו בך, יגידו שאתה לא לגיטימי. אתה גם לא יכול לנצח. למה? כי אתה מעצמם את הכוחות. אתה צריך איכשהו להתאבק עם ידיים קשורות מאחורי הגב. זה בסגנון של ויכוחים בימי הביניים. יהודים מול יהודים. כן. גם בויכוחים בימי הביניים היו יהודים מול יהודים. מול מורים, כן. הוויכוח המפורסם של הרמב"ם, ויכוח טורטוס או אחרי ויכוח ברצלונה, זאת אומרת, הוא הפוך, אני כבר לא זוכר מה קודם, היה מול יהודים שהתנצרו. הכנסיית תוך הרמב"ם. מול פה, מה? הכנסיית תוך הרמב"ם פרנקיסטים?
אמת יכולה להתנצל. זה הישג מדהים שלהם, אלף איש. בואו נראה מה אומר, מה הטיעונים של הפרנקיסטים בוויכוח הראשון בלבוב. לא, הוויכוח הראשון בעצם היה בקמיניץ. סליחה, הוויכוח הראשון כמדומני היה בקמיניץ. אנחנו מאמינים בכל מה שציווה השם מקדמת דנא להבין, להבין על פי, להאמין על פי אמירה ויסוד, על פי אמירה וללמוד ולעשות מה שציווה בתורה. בינתיים פיקס, נכון? תורת משה ונבואתו ודברי כל הנביאים הראשונים שאר ספרי הקנונים, כולם מסתומים וחתומים ודומים למטרונית שפניה מכוסה, מה רוצה לעמוד עד יופיה, צריך לגלות פניה. התורה, אנחנו מאמינים בתורה רבותיי, אבל התורה היא מאוד סתומה, צריך להבין אותה, צריך לפרש אותה. הקדמונים פרשו את התורה, אני מקורא סעיף 3 רומי, ונברא שס בלשון הקודש הוא התלמוד, ויש בתוכו דברי שקר ודברי בדי מתנגדים לשם ולתורתו. אתה יודע מה הם כותבים על התלמוד? פרשנות שקרית, הם לא קראים, אומרים את זה על הפרשנות הנכונה. מתנגדים להשם ולתורתו. מה? בואו נראה, אני ממשיך הלאה. אנחנו מאמינים שיש אל אחד בלי ראשית, בלי תכלית, והוא ברא שמיים ואז, וכל אשר לתוכם הגלויים ושאינם גלויים. שימו לב, מאוד כותב כאן, אנחנו מאמינים בשלושה פרצופים שווים דה לדה, בלי שום פירוט. מוכר לכם משהו? שילוש. הטריניטי, השילוש. מה? בכוונה אומר פרצופים ולא צדדים, זה כי פרצופים זה מונח קבלי משהו. יכול להיות, אבל שומר קלט, שווים דה לדה, שלושה פרצופים, אני דרך אגב לא יודע מה הייתה מילה המקורית כאן, שלושה גוונים, חלוקה הזאת לשלושה, מה מזכירה לנו? כמובן את הנצרות. אנחנו מאמינים, נמשיך הלאה, שהאלוהים בא לגשמי בגוף כמו שאר בני אדם, לעשות צורכי אדם לאכול ולישון לשאר בני אדם רק בלי שום אבון. מה אנחנו מאמינים? שיכול להיות עוד. אדם, שיהיה גילוי של האל, כמו שהיה, יש. שהשם בא לגשמי בגוף, מודים, בקיצור מה שהם אומרים, כמו בן אדם, רק יותר מאשר בני אדם האחרים, בלי שום אבון. זה מה שאת אומרת, ממש האינקרנציה. אנו מאמינים שירושלים לא תיבנה עוד עד אין קץ. אנחנו מאמינים שבחינם מאמינים בני ישראל בביאת המשיח ואומרים להם יבוא וירד להם על כל עולם וייתן להם עושר וכבוד ולא חנו. רק אלוהים בעצמו יתלבש בגוף האדם ויבוא לחפר לחטאים שחטאו דורות הקדמונים ונתגלה לעולם באחירה ויחפר, יחופר וינוקה מעוונות. מה אומר כאן? שהמשיח זה התגלות, ירושלים לא תיבנה עוד. למה? כי המשך נראה, רבותי, השס שקר. דרך אגב, אם לא בשס, אז במי מאמינים איפה היהדות שלהם? הם מחלקים את היהדות לשני סוגים, לשתי אסכולות. תלמודיסטים וזוהריסטים. הזוהר, נכון, הזוהר מדבר על רעיונות יפים כאלה. הגמרא מדברת על זה. הגמרא היא לא נכונה, היא מתואבת. מובן? עכשיו אתם מבינים למה הם רוצים להתנצר, אבל מבקשים לשיר זקן ופאות. מה כתוב בזוהר על זקן ופאות? כן, אז הם רוצים להתנצר, אבל נשארים זקן ופאות. פעם מישהו אחד התלמידים שאל, למה אני שאלתי למה הם רוצים זקן ופאות כשהם הולכים ללכת להתנצר. זה לא פשוט, כדי שרב נחמן יוכל לתפוס אותם ברפיות ולהוציא אותם מגרימה. אז
בקיצור, שם לב שאת יסודות הנצרות הוא מכניס לתוך הילדות. שם, נעצור כאן, רבותיי. אנחנו ממש עוד שיעור אחד מסוימים את ה... להרחתי את ה...